יגאל, אנחנו צריכים להרוג את אבי. אין ברירה. הוא ישתחרר עכשיו מהכלא והוא יפעל נגדנו. לא הורגים את אבי. אבי יעבוד אצלי כמו שאתה עובד אצלי. אנחנו כולנו נהיה משפחה אחת גדולה. אתה יושב על הערימה של ג'ובות שאני צריך אותם למלחמה? בולדוג הביא לך 2 מיליון. זה לא מספיק. אם אנחנו רוצים לארגן התנגשות זה עולה כסף. רק ההבטחה השבועית שלנו זה יותר מ$70,000. טילה עולה $2,000. יש אינפלציה בעולם תחתון ואנחנו חשופים להשתלטות עוינת. תגיד, אתה השתגעת? שילמנו לך במהלך השנים יותר מ3 מיליון שקל. אתה שייך למשפחה? אף אחד לא עוזב אותנו במצב כזה. אם בעלי ישמע עלינו מהכלא, הוא ידאג שיחסלו אותי ואותך. למה שהוא ישמע עלינו? למה שהוא ישמע עלינו? מה שמעת אתה רוצה להיכנס לאימפריה? מי אמר לך את זה? בכל מקרה, הכל עובר דרכי, נדב. אתה מבין מה אני אומר לך? מה? אני יודע שאבא שלי אצלך בבית, אבל אני עדיין המפקד שלך. למה אין לי בעיה גם לאח להוריד להם סכין יפני את הנחיר השמאלי. תאמין לי, אחר כך החברה שלך לא תחשוב שאתה כזה יפה. הפרק הבא של הבורר. צריך להרוג את אבי. לא הורגים את אבי. תחסלו את קוקי ואחרי זה אני אדבר עם אבי. תגיד לאבי שהכריח אותי לדבר, שרצו לשלוח אותי לכלא, כאילו שאהבתי אותו יותר משהו. הבורר, ראשון ב-10 בעוד 3.